לילה טוב, תקטו תפילות לרמח"ל, אנחנו בתפילה האחרונה השבוע, פרשת ויחי, סוף בראשית גם. תף סמך ה, אל אחד יחיד ומיוחד, צדיק הוא שופר, ושבעה קולות יוצאים ממנו, וזה שופר קטן, והרי אינו יכול להתתקף עד שיבוא שופר גדול, שהוא עם העילה, ושבעה קולות מתפוצצות לשבעים, להבהיל שבעים אומות, ויהיו נשברים מלפניו. דכתיב, ודוני אלוהים בשופר יתקע והלך בסערות תימן מיד, ובאו העובדים בארץ אשור, ובאו עובדים בארץ אשור וכו', וזה יגל, ערב טוב למצטרפים, יגלה פדיון זרעו, והכל יביא לשכינה, שנאמר בכל הנחלים הולכים אל הים, להשתלם באחד, וזה, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים. אחד יחיד ואחד, גלה לנו שופר גדול ונתן כוח לצדיק שאותיותיו קטנות, באותיות גדולות שהן מאימא. באותו הזמן יאמר רב עוד יוסף בן יחי, רב ודאי לפי שאינו נפרד מיעקב, אלא אלה תולדות יעקב יוסף. ומיד כל אור יצא ממנו ברווחה, ריבון כל העולמים, עוננו בעמיתת ייחודיך, כמו שאנו מקיימים לפניך באמת, אדוני, אל תאחר לשעתך, קיוויתי אדוני. טוב, אז כן פה, כמו שרמזו פה, בעזרת השם גם אנחנו עולים לאיזה פינה מוזיקלית בלילה, ברדיו, בעזרת השם, ברדיו קול ברמה. לפעמים דווקא אני גם מחבר את זה שם גם לענייני, זה רשת חרדית, אני מחבר את זה גם לפעמים לענייני יהדות. את ענייני המוזיקה. זהו, לתפילתנו אנחנו. התפילה הזו היא עוד תפילה שמדברת על אותה ספירה שהיא הספירה השישית כשמתחילים לספור מחסד, זאת אומרת כנגד יום שישי בעצם של הבריאה. ועולם חסד ייבנה, העולם מתחיל מספירת החסד, אבל ספירת החסד היא בעצם הספירה הרביעית. אבל אם מתחילים לספור מראש הספירות, שהן הרבה ממש מעבר לעולם, מכתר, אז זו הספירה התשיעית, והיא נקראת ספירת היסוד, והיא ממש יסוד העולם. על היסוד הכל עומד, והיסוד הוא צינור השפע. ובאמת הציור פה הוא של שופר, שופר, שפופרת, כן? שופר זה באמת בכל מיני תרבויות, יש בו עניינים של שפע, אנחנו יודעים. לא רק אצלנו וזהו, ואצלנו בקדושה אז הקדושה של השופר בעצם היא קשורה למידה הזו. אל אחד יחיד ומיוחד, צדיק הוא שופר ושבעה קולות יוצאים ממנו. יש עניין של שבעה קולות בשופר. אם אני אזכר איזשהו משהו שאני יכול להגיד על המספר 7, אז יש כל מיני דברים שאני יכול להגיד, כן, אבל אז זה 7 אבלים, הבל זה מילוי של שם סג, ויש בזה כל מיני רמזים בעניין הזה. בקיצור, יש עניין של 7 קולות שוצאים מהשופר, בשופר של ראש שנה, אנחנו מגלים את זה פעם בשנה. אבל זה גם בחינות נצחיות בעצם, כמו כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם. וזה שופר קטן, והרי אינו יכול להתתקף, להתתקף הכוונה להתחזק, לקבל עוצמה, לקבל און, עד שיבוא שופר גדול שהוא עם העילה. אז זה מרמז עוד פעם על הדבר שאנחנו חוזרים ומדברים עליו, על, יש כנראה מפתח גדול, זה לא כנראה, זה ודאי, יש מפתח גדול מאוד בספירת הבינה שנקראת אימא, וההשראה שלה בשם הוויה זה ה' ראשונה של שם, ואפשר להגיד היסוד אז הוא הסיום של הוו של שם השם, וכל העניין הוא שהוו הזה יתחבר עם ה' האחרונה של שם השם, והחיבור הזה גם קשור לסוכות, זה רק כאשר תהיה חופה, ומי שחופף מעל הוו קי, מעל השתי אותיות האחרונות, זה בעצם ה' הראשונה, האימא, האמא שככה מגוננת מבחינת חופה כזו. אז יש גם איזה עניין של שופר עליון ושופר תחתון. כאילו השופר התחתון זה השופר היותר גלוי אלינו,
שגם זה לא, עוד פעם, זה גם בעולמות העליונים, אבל זה באמת קשור יותר לתקיעת שופר שלנו, ככה ממש בארצית. אבל הכוח של התקיעת שופר הוא רק מתוצאה מאיזה מין שופר עליון. אגב, ספירת הבינה צריכה להיות קשורה לשופר, כי ספירת הבינה היא הרי, הבינה, יש את המושג של 50 שערי בינה, המספר 50 כמובן קשור ליובל. ויובל, ג'ובילי, זה קשור לאיל. קרן היובל, יש איזה עניין של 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 קרן האיל שקשורה ליובל, תמיד זה גם הסמל של הקרן הזו בהקשר הזה של היובל. זה מעניין איך הדברים ככה התגלגלו מאיתנו כנראה גם לאומות אחרות, וגם פשוט הדברים האלה מאוד מאוד פנימיים, וזהו, והדברים מתחברים. תכף אני אסתכל פה, יש איזו שאלה, אבל אנחנו נמשיך, תכף אני אדרש אליה, אולי בסוף השיעור נראה. בכל אופן הוא אומר, הרי השופר הקטן הזה, יש פה איזו שאלה, האם, אני בכל זאת, אני רוצה שלא נתעכב זה, האם אפשר לחבר את ראשי תיבות, אבל להפריד את הוו מן המילה? בראשי התיבות באמת יש כל מיני, אני לא יודע בדיוק מה מתכוונת להפריד את הוו, אבל יש כל מיני באמת הקלות כאלה, שזה לא צריך להיות לגמרי מדויק, או באמת המילים מתגלות בצורות שונות. יש את העניין של כתיב מלא וכתיב חסר, אם לזה התכוונת. אז לפעמים כותבים עם וו, ארון למשל, כותבים לפעמים עם וו, כמו לפעמים ארן, עם חולם חסר, בלי וו. בדרך כלל כשכתוב הארון בתורה, אז זה הארן כתוב כאילו, וכשכתוב סתם ארון זה כן עם וו, ויש את העניין של הכולל, זאת אומרת שהפרש של אחד בגימטריות הוא לא משמעותי. את מדברת פה על ראשי תיבות דווקא. טוב, אשמח לדוגמאות, נראה בהמשך. אם תרצי, אז תוכל לכתוב פה. בכל אופן, אנחנו מדברים פה על השופר שלמטה, שצריך לקבל השראה מהשופר שלמעלה, משופר עליון של אימא הילה. ושבעה קולות, ואז באמת כשיש את ההערה הזאת מלמעלה, מהעולמות העליונים, אלא אני גם אפרת הצטרפה אלינו, שיש את ההערה מהעולמות העליונים, של השופר הגדול כאילו מתלבש בשופר הקטן, או משדר לו עוצמה, משדר לו השראה, אז שבעה הקולות האלה שהיו בשופר התחתון הופכים ל-70, הכל מוכפל פי 10. מתפוצצות ל-70, ואז יש פה עניין של למה זה 70? 70 זה כנגד 70 אומות, יש איזו בחינה שבעולם יש 70 אומות, יש איזו חלוקה ל-70 ראשי אומות כאלה, אפשר להגיד. וזהו, והשופר הוא הרי עושה מפחיד כזה, זה כל העניין של השופר. כל שופר שנתקע, אז זה מילו יירה, כן? יש פסוק הזה בעמוס, זוכרת אני אספר לך מדויק. אז מילו יחרד נדמה לי, משהו כזה. אז פה בעניין הזה שזה 70, אז זה להוריד מעלינו את העול שלה, להפחיד את האויבים שלנו, את ה-70 אומות. להבהיל 70 אומות, ויהיו נשברים מלפניו, תכתיב, הנה פסוק יותר מפורט, ואדוני אלוהים בשופר יתקע, והלך בסערות תימן. אז יש פה איזה מבחינה של משהו של לעתיד לבוא ככה, וזה מין סערה כזאת שמבהילה את האויבים שלנו. מיד ובאו העובדים בדרך אשור. אז זהו, ויש מיד עניין בעניין של השופר, כי זה נורא יפה. השופר הוא, יש לו מצד אחד את הצד, הרי הוא צר בהתחלה ורחב בצד השני. אז יש את העניין של שכאילו הוא כמו איזה רמקול כזה, הוא מפזר קולות, מפחיד, השבע הופך ל-70, אבל יש גם צד אחר שהוא בעצם כמו איזה מין, הוא רחב בסוף ונהיה צר בהתחלה, אז זה משהו שכאילו מקבץ, וכשתוקעים בשופר אז מתקבצים. מתקבצים, התעקע בשופר גדול, כן, השופר, תקע בשופר גדול לחירותנו וסענס לקבץ גלויותנו, כמו שאנחנו אומרים בתפילת 18. קיבוץ הגלויות קשור בתקיעת שופר, באיזושהי תקיעה, כל של תקיעה.
אז זה הולך ביחד. אז כשהשופר נתקע, אז גם באו העובדים בדרך בארץ אשור. אני שואל את עצמי, אם הפסוק הזה, ובאו העובדים בדרך בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, השתחוו לאדוני בקודש בירושלים, האם יש איזה פסוק שמדבר על שופר גם באמת שמה בישעיהו? אני לא בטוח. אבל יש אקסיומה כזאת, ששופר מקבץ. הצלילים שלו מתפזרים, אבל הוא מקבץ. הוא מקבץ, כמו כשמו גם חצוצרה, כן, קוראת אל הדגל, כאילו, יש פה איזה קריאה לדגל, אז זה דווקא הפוך, זה משהו מקבץ. אז מיד ובאו עובדים בארץ אשור, וזה יגל. יגל זה התחלה של שם קדוש, מתוך השם הקדוש שיוצא מתוך התפילה, ענה בכוח גדולת ימיניך תתיר צרורה, שכל שהראשי תיבות שם יוצרים 42 אותיות שהם 6 כפול 7, כל שם בין 6 אותיות ו7 שמות כנגד 7 עמידות התחתונות. אז המידה השישית באמת כנגד היסוד היא יחיד גאה לעמך פנה זוכרי קדושתך. אז הראשי תיבות של המילה של השלוש אותיות הראשונות, שלוש המילים הראשונות זה יגל, ואחר כך יש שם גם פי זין וקוף. אז יגל קשור ליסוד. והנה, יגלה פדיון זרעו, יש גם איזה סוג של תפילה כזאת שמנסחת את זה ככה. והכל יביא לשכינה, יהיה פה איזה פדיון, פדיון שלנו, זאת אומרת, הצלה שלנו, גאולה שלנו, ואז הכל באמת מתקבץ, הכל מתקבץ לשכינה, למלכות. הרי היסוד זה הסוף, סוף, סוף כל סוף העניין שלו, זה החיבור עם המלכות בסופו של דבר. זה הזיווג, והכל יביא לשכינה שנאמר בה, כל הנחלים הולכים אל הים. אז זה התמונה של נחלים שמתקבצים באיזשהו ים, אז זה מרמז בעצם אל הדבר הזה, אל ההתקבצות בספירת המלכות, הנקראת שכינה, להשתלם באחד, אז הכל מתאחד בה, גלה לנו, וזה המשך הפסוק של ובאו עובדים בארץ אשור, והשתחוו לשם בהר הקודש בירושלים, אז כאילו באמת כולם מתקבצים לירושלים, ושם יש, ובית המקדש, והשתחווה על הקדוש ברוך הוא, כולם משתחווים לאל האחד, אל הקדוש ברוך הוא. מגיעה התחינה, אחד יחיד ואחד, גלה לנו שופר גדול. זהו, אנחנו מחכים לשופר הגדול. זאת אומרת, יש שופר גדול ושופר קטן. תקע בשופר גדול לחירותנו ושא נס לקבץ גלויותינו. אז מחכים לשופר הגדול, כאילו אנחנו כל שנה ושנה עם השופר הארצי שלנו, זה בבחינת שופר קטן, אבל זה הכל לאט לאט מקרב את העניין של השופר הגדול. והבחינה שמתחדשת לנו הפעם, שזה בעצם כל הסיפור פה הוא סביב ספירת היסוד והערת אימא, ספירת הבינה, כדי שהכל יבוא ויתקבץ בספירת המלכות. יש פה הרבה קבלה. אז קבלת הרתי משמע, כן, קבלת שפע. והניווט שלו למקום, בנתיבים הנכונים למקום הנכון. אחד יחיד ומיוחד, גלה לנו שופר גדול, ותן כוח לצדיק שאותיותיו קטנות, ואותיות גדולות שהן מאימא. עכשיו, האותיות קטנות וגדולות זה גם מושג. אותיות קטנות זה האותיות הזעיר, הרי בתורה יש אותיות בינוניות, ויש גם פה ושם אותיות זעירות, ופה ושם אותיות גדולות. למשל, הבית של בראשית הוא אות גדולה. אבל יש עוד מקומות שיש אותיות גדולות. ויש בויקרא, לעומת זאת, א' זעירה, א' קטנה. אז זהו, אז זה השורש בפנימיות של הדבר הזה. האותיות הגדולות הן באות מאימא, והאותיות הקטנות זה קשור לשופר הקטן. זה כנראה בחינת יסוד. אז גלה לנו שופר גדול, ותן כוח לצדיק שאותיותיו קטנות, באותיות גדולות שהם מאימא. זה גאולה. באותו הזמן, פסוק שכבר דיברנו עליו, יאמר רב עוד יוסף בן יחאי, בחינת היסוד שיוסף מגלם אותה, היא תקבל שפע ותהיה בבחינת רב, ותהיה אל חי, תהיה עבר חי, כמו שאמרנו אתמול. רב ודאי, לפי שאינו נפרד מיעקב, אלה, זאת אומרת, היסוד מחובר אל הספירות שמעליו, זה נראה לי הכוונה, ממילא גם אל הבינה, יש איזה חיבור שלם,
וזה באמת החיבור של יעקב ויוסף, זה בעצם הסוד, כן? אם מישהו תוהה, בדיוק היום מסתיים עם הסיפורים של יוסף, בדיוק השבוע, אז מה הקשר המיוחד, למה יעקב ויוסף כל כך היו מחוברים וכו', זה הסוד. זה החיבור בעצם של התפארת עם היסוד, שמגולה מאיפה? בפסוק בהתחלת הסיפור של יוסף, אלא אלה תולדות יעקב יוסף. ככה תמיד דרשו את הדבר הזה, שיעקב ויוסף סליחה על הצפצוף הזה, ומיד כל אור יצא ממנו ברווחה. ננסה להשתיק את זה שלא יהיה עוד זה פיצוץ באוזן. זהו. ומיד כל אור יצא ממנו ברווחה, ריבון כל העולמים, עננו באמיתת ייחודיך, כמו שאנו מקיימים לפניך באמת, אדוני אל תאחר לשעתך, קיוויתי אדוני. זהו. שלום דורה. כן. טוב, אז עכשיו באמת פה המשתתפת הקבועה שלנו אומרת ככה, אז חשבתי רגע על הביטוי של הרמח"ל, האל אחד יחיד ומיוחד, חיברתי את זה הראשונות של המילים האלו, והנה קיבלתי את המילה היום, אופס. כן. זה כולל וו. כן, אז זה באמת, אם האותיות לפעמים אפשר לכלול אותן. תראו, יש בכל הסיפור הזה של צירופי האותיות, הרי מה שצוחקים עלינו, כן, עיין ערך בבא בובה, זה שבאמת אתה יכול לקחת אותיות ולעשות איתם כאילו מה שאתה רוצה. אני תמיד חושב לדבר הזה נכון, אתה יכול לעשות איתם מה שאתה רוצה, אבל שאלה מה אתה רוצה. כלומר, התפקיד שלנו זה באמת למצוא את הצירופים החיוביים. נכון, אפשר לקחת את המילה אמן ולראות שהגימטריה שלה זה מחילה מכבודכם צועה. כן, אבל מישהו אמר לי את זה פעם, בשביל לעשות צחוק מכל העניין. אבל זה ברור, יש צירופים שבאים מצד הקדושה, ויש צירופים שבאים מצד הסתרא אחרא. וממש העניין של היהדות זה למצוא בכל דבר את החיובי, למצוא בכל דבר את הקדוש. וכל צירוף כזה שאנחנו מגלים, כאילו מחזק משהו, ככה אני מאמין, מחזק משהו, מתקן איזה תיקון, ולהבדיל. כן, לעשות כל מיני צירופים של צחוק, הם, זה ממש פגם. זהו, אז מי יודע, אמרת פה איזה משהו, איזשהו, כן, אנחנו יודעים שגם המילה היום, שהיא בדרך כלל שלילית, אז היא גם נאמרה על הקדוש ברוך הוא בהקשר של כמו המילה נורא, כן, האל הגדול הגיבור והנורא. בצד, איך אומרים, יראה, כן, יראת הרוממות, יראת הכבוד, אז זה גם שייך לקדושה. טוב, זהו, שתהיה שבת שלום, באמת, חזק חזק ונתחזק, כמו שאומרים אשכנזים, בסיום החומש, זהו, מסיים את חומש בראשית, וזה באמת, כן, באמת החיבור של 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 של, של הכל ביחד, כן, כל ה, באמת הרי כל הספר שלנו, כל הספר הזה, את התקטו תפילות כולו סביב סוד הייחוד. אז באמת התמונה הזו של 12 הבנים של יעקב סביב המיטה שלו, ככה שהוא מצווה לבניו לפני פטירתו, זה בעצם 13, זה ממש התמונה של עם ישראל במה שהם מייחדים. הם רבים והם יוצרים עם הריבוי שלהם סביב הקדוש ברוך הוא. ההתקבצות שלהם סביב הקדוש ברוך הוא, ההתקבצות, שוב פעם, כמו שדיברנו, יוצרים את המספר 13, שהוא בעצם הגימטריה של המילה 1. אז זהו, כן, כן, יש הרבה סודות. זה נכון, נכון. אנחנו זוכים לגלות ככה, פה ושם. מקבלים הערות. טוב, אז שמחתי שהייתם איתנו ושהשתתפתם, וזה הרבה בעזרת השם. מי שצופה בנו בצפייה חוזרת, גם כן, ברוכים הבאים, ונשמח לשמוע מכם. אז שיהיה שבת שלום, להתראות, לילה טוב.